נו, מה לאלמותכם כל כך צעירות לבוא ולחדש שירים משנות ה-50 וה-60? אז במיוחד, בגלל שאנחנו צעירות, ואנחנו מאוד מאוד רוצות לחוות מה שההורים שלנו חוו בעבר, ומה שהדור הקצת יותר ישן מאיתנו חווה, וכיף לנו להחזיר אותם לזה. ספרו לי קצת על הפרויקט, איך הוא נולד. הפרויקט נולד קודם כל הרעיון שהיה של ננסי ואת שר הסלע, ככה ביחד לקחת שירים מהתקופה הזו ולהביא את זה להיום. עברנו אודישנים, מפרחים, עם הרבה בנות, ויצא לנו טוב, אחת הדמונית שחומה ובלונדינית, במקרה, באמת במקרה. התחברנו ואנחנו ככה, התחלנו כבר לצלנו שיר ראשון עם קוקו והשרפן, שזה שיר מדהים, ואנחנו ככה עובדים על עוד דיסק, באמת להמשיך ולעשות הופעה שלמה, שתרוץ איפה שאנחנו נראים. ספרי לי מה עוד מתחבא בתוך האלבום, תכף אנחנו נשמע את איפה הן הבחורות האלה. רבותיי, היסטוריה חוזרת, שיר השכונה. דרך עלילאור, שירים. בוא נשאיר קצת להפתעה. כן, אז אנחנו כולנו נחכה, וכמובן נחכה לכם גם שתשובו אלינו עם האלבום המלא, אבל קודם כל, אני רוצה שתתנו הרבה מחיאות כפיים לבנות שרפן. איפה הן הבחורות האלה? בבקשה. איפה הן הבחורות האלה? שרפן. אני רוצה לאחל לשרפן כמובן הרבה בהמשך. תנו להם עוד הרבה מחיאות כפיים. תודה רבה. כדי להמשיך לכם את מצב הרוח הנפלא וכדי שתוכלו